זאב אנגלמאייר, אומן ומאייר ואקטיביסט ושושקי. פעיל כבר כמה עשרות שנים, קשה לי לספור. אני מגדיר את עצמי כאומן טוטלי. האומנות אצלי מאוד מאוד נכנסת לחיים. זה היה גם לפני שושקי, גם אפילו כשעבדתי בעיתונות או באיור לספרים. זה תמיד פרויקטים כאלה שמאוד שואבים אותי לתוכם. בזמן המלחמה, כשפיקאסו צייר את הגרניקה, אז מונה צייר חבצלות מים. ואת שניהם אני מאוד אוהב. היו כאלה שהיו ביקורתיים כלפי זה. איך בזמן מלחמה הוא היה יכול להמשיך לצייר את הליליז בחצר שלו. הציורים המדהימים האלה. ואני חושב שבעצם הליליז האלה, יש להם תפקיד לא פחות מלגרניקה. הן נותנות לנו, נגיד, את הטעם לחיים.